עכשיו הזה שיעסוק בנושא מה קרה לפרטיות שלנו ומה צופן לעתיד, ואני מתכבד להזמין את חבר הכנסת דב חנין, שהוא חבר בוועדת המדע, בין השאר פעילויותיו הרבות הוא חבר בוועדת המדע והטכנולוגיה של הכנסת, בוועדת הכלכלה ובוועדה המשותפת של ועדת חוקה, חוק ומשפט וועדת הפנים והגנת הסביבה וועדת המדע והטכנולוגיה לפי חוק אמצעי זיהוי ביומטריים. חבר הכנסת חנין, למי שלא יודע, הוא גם משפטן ודוקטור למדעי המדינה. חבר הכנסת חנין, בבקשה. תודה רבה, בוקר טוב, ברוכים הבאים לכנסת, לכנס החשוב והמעניין הזה. קודם כל מילת ברכה למרכז המחקר והמידע שלנו בכנסת, אחד המוסדות החשובים ביותר במערכת הפרלמנטרית, מערכת שמגבה, מסייעת לנו חברי הכנסת במידע, מידע עצמאי, אוספת, לפעמים גם מוסיפה למחקרים ולידע שהיא אוספת, כלי ראשון במעלה שלנו חברי הכנסת. אי אפשר לתאר את העבודה שלנו בכנסת בלי תרומתו של מרכז המחקר והמידע. זו הזדמנות, לא רק בשמי אלא בשם כל חברי הכנסת, ואני בטוח שעל כך קיימת הסכמה רחבה, להביע ברכות ולהוקיר תודה לעבודתו של מרכז המחקר והמידע. הכנס הזה עוסק בסוגיה שכמו סוגיות אחרות, מרכז המחקר והמידע מקדים בה את עבודתה של הכנסת. השאלה איך אנחנו מתמודדים עם הרשת, עם ענקיות הרשת, היא שאלה חשובה מאוד מבחינה חברתית, ובסופו של דבר תצטרך להידון גם באופן מעמיק גם בכנסת כרשות מחוקקת. וכאן צריך להגיד לשבחו של מרכז המחקר והמידע שהוא מקדים גם בניירות העמדה ובמחקרים שהוא עשה ועושה, וגם בכנס הזה, את הדיון שצריך להתקיים אצלנו בכנסת. אני פותח כאן פאנל עם אנשים מאוד מכובדים, חוקרים, אני אינני חוקר בתחום הזה, וכל מה שאומר זו כמובן הבעת עמדה עקרונית וערכית, אבל אני בטוח שברמת הניתוח המקצועי, הפאנל הזה שנמצא כאן בפניכם ושאתם תשמעו אותו מיד, יוכל בוודאי להעמיק ולחדד את השאלות שאנחנו מתלבטים או צריכים להתלבט בהן. הסוגיות שאנחנו עוסקים בהן הן סוגיות שבמהות שלהן נמצא ויכוח חדש וקשה. מזווית הראייה שלי, אנחנו נמצאים בתקופה שבה הזכויות הפרטיות שאנחנו עוסקים בהן במושב הזה מותקפות באופן קשה בתנועת מלקחיים משני כיוונים עיקריים. הכיוון האחד הוא כמובן הטיעון המדינתי הביטחוני שמוכר היטב אצלנו. כאן הטענה היא שהפרטיות צריכה לסגת, כאשר ישנם שיקולים של ביטחון, ישנם שיקולים של הגנה על חיי אדם, והפרטיות צריכה לרדת למקום שני. לפעמים מאחורי הירידה למקום השני יש בעצם ירידה או נסיגה למקום שולי. זו זרוע אחת של תנועת המלקחיים שמתקיפה את זכות הפרטיות. הזרוע השנייה של ההתקפה על זכויות הפרטיות מגיעה מהגישה הכלכלית במשפט. מי שמוביל את הכתיבה בתחום הזה, לפחות ברמה הבינלאומית, הוא פרופסור ריצ'רד פוזנר, שבעצם מעלה תזה, אולי פרופסור בירנהק ידייק אותי, אבל אני אתמצת אותה בשפה פשוטה, מעלה תזה שבעצם על פיה הזכות לפרטיות היא זכות שצריך לדון בה מחדש בעולם שלנו. ריצ'רד פוזנר הוא מראשי הגישה הכלכלית במשפט, והוא מציע לנו את הטענה שעל פי הניתוח כלכלי של הזכות לפרטיות, הם מראה שבבסיס זו זכות שאיננה יעילה, היא זכות שהיא מעכבת את זרימת המידע, ובכך היא פוגעת באופני פעולתו של השוק. הזכות, הגישה הכלכלית במשפט, כמו שאתם יודעים, מחוברת מאוד, באופן מאוד עמוק לאיזושהי אמונה באותו מנגנון
פלאי שנקרא השוק, שאם רק נהפוך אותו למיטבי, ואם נאפשר לו לפעול בצורה מיטבית, המון המון בעיות בחיים שלנו תיפטרנה. אם כן, מציע לנו פרופסור פוזנר להתייחס אחרת לזכות לפרטיות, ולבחון מתי באמת, אם לעשות ככה, אם לקחת את הטיעון שלו אל המקום הלוגי שממנו הוא מגיע, מתי הזכות הזאת בעצם משרתת את השוק? כי האמת היא שזכויות שלא משרתות את השוק, באמת, לא באמת צריך להיות להם מקום. זו תפיסה. אין ספק שהתפיסה הזו גם, כשאנחנו מחברים אותה למציאות האינטרנט, לאותה מציאות שכולנו חווים אותה, אבל חשוב לחשוב עליה, היא מייצרת מאחוריה וסביבה טיעונים רבי עוצמה. ישנה האמירה המפורסמת של סקוט מקינלי, המנכ״ל של סן מיקרוסיסטמס, שאמר בזמנו שבאינטרנט בכלל אין לנו פרטיות, ואכן הרשת הזו היא רשת שעשירה במנגנונים שהם שואבים באופן מאוד אינטנסיבי ומאוד אפקטיבי מידע פרטי ומידע אישי, ומעלים אותם לזירה שהיא במידה כזאת או אחרת נחלת כלל. אז מה יש לנו ברשת? יש לנו ברשת באמת מערכת של שאיבת מידע, שבמקרים רבים היא שאיבה וולונטרית, זה לא משהו שצריך להכריח את האדם לתת מידע בניגוד לרצונו, אלא להפך. יש מנגנונים שמפתים את האדם מרצונו בהתנדבות, אפילו לפעמים בהתלהבות, למסור את המידע, למסור את המידע ולשתף עוד אנשים ואולי את העולם כולו במידע שהוא מידע פרטי ואישי. זה ממד אחד של מה שיש לנו ברשת. ממד שני של מה שיש לנו ברשת זו אפשרות מאוד מאוד גדולה של הצלבת נתונים. אפשר את המידע שהאדם מסר בהזדמנויות שונות להצליב. אפשר להצליב מידע שהאדם מסר מרצונו למידע שנמצא ברשת ממקורות אחרים. יש פה המון המון כוח של הגעה לנתונים ולאינפורמציה, למידע שהוא פרטי ואישי. וממד שלישי שיש לנו ברשת זה כמובן השימושים הכלכליים, המסחריים, הפוליטיים, והיכולת לבצע מניפולציות מסוגים שונים על אותו מידע פרטי ואישי. ולזה צריך להוסיף ממד רביעי, כל המהלכים האלה נעשים בקלות מאוד גדולה. לא צריך כוח, לא צריך מנגנונים יותר מדי מסובכים, הרבה מאוד פעולות אפשר לעשות בלחיצת כפתור, ולהגיע למידע מאוד מאוד פרטי ומאוד אישי של בני אדם. וכאן אני מגיע לממד החמישי הבעייתי של הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, והוא קשור לעובדה שמרביתנו גם לא לגמרי ערים לאפשרויות העצומות שיש באמצעותם לפגוע בפרטיות שלנו. אנחנו מבינים באופן כללי שמידע פרטי שלנו מסתובב ברשת, אבל עד כמה הדבר הזה בעצם חודר לפנים החיים האישיים שלנו, רובנו איננו מודעים. אלה הם חמשת הממדים של המציאות שאנחנו נמצאים בה. ומתוך הממדים האלה ברור לכם שאני לפחות גוזר עמדה שאומרת שאנחנו נמצאים במציאות שמאיימת על האוטונומיה הבסיסית שלנו כסובייקטים, כאזרחים, כבני אדם חופשיים. אני ער לכך שהאוטונומיה הזו תמיד מוגבלת והיא תמיד יחסית. אני לא נאיבי כדי לטעון שאנחנו באמת יצורים אוטונומיים בעולם שבו אנחנו מחליטים לעצמנו, לבדנו ובלי השפעות חברתיות את מה שאנחנו רוצים. לא שייך למקום הנאיבי הזה. אבל יש לנו כן אוטונומיה יחסית. יש לנו כן אוטונומיה יחסית שדרגות החופש שלה מאוימות בהצטמצמות מאוד מאוד דרמטית. ולכן, כיוון שהאוטונומיה היחסית הזאת, הלא מלאה והלא מושלמת, היא הדבר שעליו מושתתת הדמוקרטיה שלנו, היא הדבר שעליו מושתתת המערכת החברתית שלנו, עם כל ההישגים שלה, כל הקשיים שלה, אבל גם עם כל ההישגים שלה,
אני מציע ללכת דווקא בכיוון ההפוך לזה של פרופסור פוזנר, ולחשוב על דרכים חדשות להגן על הפרטיות שלנו מפני ההתקפות והאיומים עליה. אני חושב שזה האתגר הגדול שניצב בפנינו, בוודאי לא רק בישראל אלא גם בעולם. אגב, המציאות עצמה מציבה את הדברים גם בפני כאלה שלא רצו לראות אותם קודם לכן. הדיונים שנעשו בעקבות הבחירות האחרונות לנשיאות שהיו בארצות הברית, על המניפולציות שנעשו באמצעות הרשת, על קיימברידג' אנליטיקה וחברות מקבילות לה ומה שהם עשו, הם נתונים שביסודם היו צריכים להיות נתונים פרטיים. כל אלה מייצרים את הדיון, ובדיון הזה אני חושב שאנחנו צריכים לנקוט עמדה. העמדה שלי היא שדווקא במציאות הנוכחית צריך לחשוב על דרכים חדשות, אינטליגנטיות, מידתיות, להגן יותר על הפרטיות שלנו ממה שעשינו בעבר. ברור לכם שזה דיון שרק נפתח. איך עושים את זה? איך עושים את זה בלי לפגוע בחופש הביטוי שלנו? איך עושים את זה בלי לפגוע מהכיוון השני באוטונומיה שלנו, ביכולת שלנו לקבל החלטות, כולל החלטות על ההתנהלות שלנו ברשת? זה דיון שהוא מאוד מורכב, מאוד מסובך, הגיע הזמן להתחיל אותו, וכמה טוב שמרכז המחקר והמידע מרים את הכפפה ומתחיל אותו כאן. תודה רבה. אני מתנצל שאני חייב לרוץ למליאה, מתחילה חקיקה וחוק שאני מעורב בו מגיע למליאה, אז אני מבטיח לכם שאני אשתדל לשמוע או לקרוא את כל הדברים שיאמרו בכנס הזה. מאחל לכם המון הצלחה ותודה על הקשבתכם. תודה רבה לחבר הכנסת דב חנין. אני חושב ש-Note to self, תדבר ראשון, ובטח לא אחרי חברי כנסת ראותים. תכף המצגת שהיא תעלה, ואז אני אוכל לנסות לשחק עם הקליקר. אז הנה. אז שוב צהריים טובים, שמי רועי גולדשמידט, ואני חוקר במרכז המחקר והמידע של הכנסת. אני שמח מאוד להיות כאן איתכם, ואני מאמין שהמושב הזה יהיה מעניין לפחות כמו קודמו. ואני מודה לכל המכובדים שטרחו ובאו מקרוב ומרחוק כדי לקחת בו חלק, שכמובן יוצגו בהמשך. המשנה במסכת אבות אומרת, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא ידי עבירה. דע מה למעלה ממך. עין רואה. אוזן שומעת. בכל מעשיך בספר נכתבין. אז המשנה כמובן איננה עוסקת באינטרנט, אלא בהשגחה או פיקוח, או אם תרצו בפיקוח אלוקי, אבל אנחנו מדברים כמובן על הרשת. על הרשת, ובמובן מסוים גם על extensions למרחב הציבורי. אפשר לומר, בלי להיכנס לדיון תיאולוגי והשאלה האם האלוהים החדש הוא האינטרנט, או ענקיות הרשת, יש להם היום, אגב, המון המון מאמינים, יותר מ-4 מיליארד מאמינים ברחבי העולם, שעושים שימוש באינטרנט, אנחנו נמצאים בעידן מתועד יותר מאי פעם. בין אם זה תיעוד עצמי על ידי שירותים חינמיים ולא חינמיים, ובין אם זה תיעוד על ידי צדדים, פלטפורמות שאנחנו משתמשים בהם, כמות העקבות הדיגיטליים שאנחנו משאירים אחרינו עצומה. אז כמו שאתם רואים בשקף, יש שלל מקורות שבהם נאסף עלינו מידע. וחלק ניכר, למעט מה שאנחנו נבקש במדינות שבהן יש לנו את הזכות לבקש, שימחק, ישמר וילווה אותנו לאן שאנחנו, לכל עבר, בין שאנחנו יודעים ובין שאנחנו איננו יודעים. הן המידע שאנחנו מעלים לרשת וחולקים וולונטרית, והן עקבות של הפעילות שלנו מחוץ, גם מחוץ למרחב הווירטואלי. קחו למשל את חברת פייסבוק. אני אומר למשל, כיוון שחלק מהפרקטיקות האלה הן לא רק של פייסבוק. אבל פייסבוק, כמובן, בגלל גודלה, שדובר באריכות במושב הקודם, היא אור הזרקורים מופנה אליה רבות. היא יודעת כמובן מה אתם עושים כשאתם גולשים בתוך פייסבוק, לייקים, שיירים, סטטוסים וכולי, אבל היא יודעת גם איפה אתם גולשים מחוץ לה, ולרוב איזה אפליקציות נוספות מותקנות על המכשיר שלכם. פייסבוק עצמה אגב מציינת את זה, ויש לה הסבר טכנולוגי שמסביר לפחות באופן חלקי את הסיבה לזה, וזה האפיליאשן שלה מול צדדים שלישיים שמתקינים את היישומים שלה, גם בשביל מודעות, וגם בשביל לוגין, ונתייחס לזה קצת בהמשך. פייסבוק הודיע, אגב, על רקע קיימברידג' אנליטיקה,
שהיא מתכוונת לספק אפשרות לצמצם את המידע הזה באמצעות כפתור Clear History. אם אתם חושבים שהאיסוף הזה מתקיים רק במרחב הווירטואלי, אני מציע לכם להטיל ספק בהנחה הזו. לאחרונה נטען בכתבה ב-Wall Street Journal שפייסבוק, גוגל ואמזון קיימו מגעים עם בנקים כדי לחלוק מידע על לקוחות. אם הדיווח הזה נכון, אז הניסיון הזה נעשה הן כדי להציע שירותים פיננסיים ומוצרים חדשים, והן כדי להבין את הפעילות מחוץ למרחב הווירטואלי. אבל לא רק פייסבוק, סליחה. טכנולוגיה. לא רק פייסבוק אוספת מידע. יש, קל לנו לשים את האצבע על הגופים שבהם אנחנו עושים שימוש. אבל יש חברות שמקובל לכנות אותן דאטה ברוקרס, חברות גדולות שפעילות בשווקים האלה, ובגלל שאין לנו אינטרפייס איתם, אין לנו ממשק ישיר איתם, אנחנו בכלל לא מודעים לקיומן. ה-FTC, ה-Federal Trade Commission האמריקאי, פרסם ב-2014 דוח שעניינו היה הדאטה ברוקרס, החברות הללו, והם מתארים את הפרקטיקות שהן נוקטות, שהן מוכרות בעצם מידע אישי של יוזרים ברחבי העולם, שוב, הם מוקדים בשוק האמריקאי. המידע הזה, הן, בעיקר, הן ממקורות גלויים, הן ממקורות פחות גלויים, והוא כולל בתוך כמובן את הפעילות שלנו ברשת. נתון אחד מעניין מהדוח הזה שאני רוצה לחלוק איתכם, זה שהם בחנו 9 חברות דאטה ברוקרס, ופנו לכל אחת מהם וקיבלו מהם מידע ביחס לפילוח של המידע שיש ברשותם. אחת מהחברות החזיקה פילוח ל-3,000 סגמנטים ביחס לכל צרכן אמריקאי. זה כלל, למשל, כותרות כמו מצפה להיות הורה, בעל עניין בסוכרת או מיקוד בקולסטרול. אגב, היו המלצות לחקיקה בדוח, כולל אפשרות ל-opt-out, כלומר, לסגת מהשיתוף מידע הזה, וגישה של הציבור למידע כדי לתקן אותו או למחוק אותו או לשנות אותו, המלצות הללו לא קודמו, באופן מפתיע או שלא. כל האמור לאל מעלה מספר שאלות שאני אנסה להתייחס, להעלות אותן בדקות הקרובות, ושאני מאמין שיזדקו למענה ולעמדות שונות בהמשך הסשן. הראשונה שבהן היא, האם הפרטיות שלנו מתה? חבר הכנסת חנין כבר הזכיר את דבריו של סקוט מקינלי בעניין. אז בעצם, האם אנחנו מנהלים איזה קרב אבוד? האם אנחנו מייחלים למשהו שכבר לא קיים? או לחלופין, האם מושג הפרטיות משתנה, ואם הוא משתנה, כיצד הוא משתנה? למי שמסתכל מה אנחנו רואים כאן, אנחנו רואים כאן מבנה שנבנה בהשראת קונספט שהגה ג'רמי בנת'ם, פילוסוף ומשפטן במאה ה-18, שנקרא פנופטיקון. על בסיס הרעיון הוא בעצם שהסוהר ניצב במרכז, והוא יכול לצפות לעבר כל התאים, וגם אם הוא אפילו לא נוכח בחלק מהזמן, הם לא יודעים מזה, ולכן יש בעצם מבט ממשטר. והטענה הביקורתית היא שמובנים מסוימים לפחות, העידן הדיגיטלי יצר פנופטיקון מסוג חדש. מחקר של מיכל קוסינסקי, אז חוקר מקיימברידג' והיום בסטנפורד, משנת 2013, טען שבאמצעות ניתוח של לייקים, הוא יכול לזהות ברמת דיוק די גבוהה, לא רק את הגיל, את הגזע, את המגדר, של מי שעשה את הלייקים האלה, אלא גם נטייה מינית וגם עמדה פוליטית. יותר מזה, הוא טען שהוא יכול לזהות מאפייני אישיות. עכשיו, אנחנו מדברים על 2013. הדבר הזה מעניין גם כי זה 2013, וכמו שאתם יודעים, וכמו שצוין פה קודם, תחום הבינה המלאכותית מתפתח בקצב מדהים, אז היכולות האלה רק גברו. והוא מעניין עוד, בגלל שמי שחשף את פרשת קיימברידג' אנליטיקה, טען שההשראה למחקר של קיימברידג' אנליטיקה היה אותו מחקר של קוסינסקי. קיימברידג' אנליטיקה הייתה חברה שעסקה בקמפיינים פוליטיים, ובמרץ 2018 נחשף כי היא עשתה דאטה מיינינג, קרתה נתונים וקיבלה מידע אישי של עשרות מיליוני משתמשי פייסבוק, בעיקרן אמריקאים, והשימוש במידע הזה הוביל לקמפיינים מתורגתים אישית שהשפיע, כך נטען, על הבחירות לנשיאות בארצות הברית. בסוף המחקר של קוסינסקי מ-2013 הוא אומר כך, בהינתן היקף העקבות הדיגיטליים, והתרגום חופשי כמובן, בהינתן היקף העקבות הדיגיטליים שאנשים משאירים אחריהם, היכולת של יחידים לשלוט באילו מאפיינים שלהם ייחשפו היא מוגבלת. תוסיפו לפרטי המידע שקוסינסקי טיפל בהם, הלייקים, היסטוריית חיפוש, נתוני מיקום, דפוסי האזנה למוזיקה וצריכת מדיה, והרי לכם מידע מאוד עשיר על החיים של מישהו. לא מפתיע אולי שינסו למכור לנו מוצרים מותאמים אישית, במקרה הטוב,
או את אורחות החיים שלנו לצדדים שלישיים במקרה הפחות טוב. זה מוביל לשאלה, כל מה שדיברנו עליו עד כה, זה בעצם Web 2.0 ו-Web 1.0 דיברו פעם, אז זה old news, זה כולנו מכירים חיפוש, וכולנו יודעים במובן מסוים מה ההשלכות של החיפוש. אבל אנחנו הולכים לקראת עידן שכבר החל, שבו מכשירים מחוברים לרשת רק יתרבו, הם יקיפו אותנו, הם כבר נכנסים לבתים שלנו, אנשים עושים שימוש ונהנים מאוד מלהשתמש ברמקולים אישיים, שהם יכולים לבצע שאילתות חיפוש באמצעותם, הם נהנים להשתמש בשעונים חכמים שמאפשרים להם לקבל הרבה מידע על הפעילות הגופנית שלהם, על הדופק שלהם וכו'. והשאלה בעצם, במילים אחרות, היא איך הקונספט החמקמק והאבסטרקטי הזה של הפרטיות מתממש בעידן של טובין ותועלות מוחשיות שהן פועל יוצא של IoT. האם הזכות המאוד מאוד מוחשית של להזמין פיצה, ואחרי הפעם הראשונה שאני אומר בדיוק איזה פיצה אני רוצה, אני אוכל להגיד, תזמין לי את הפיצה שלי, או לחלופין, זכות שהיה יותר קל לנו להתייחס אליה ברצינות, האם האפשרות שלי לשים שעון על היד שלי, שינטר את הפעילות הגופנית שלי וינטר את המצב הבריאותי שלי, ובמקביל לספק לי את האפשרות לקבל להזמין אמבולנס באופן אוטומטי ברגע שהדופק שלי חורג מהנורמה, האם, איך הזכות הזו מתממשת אל מול הזכות האבסטרקטית משהו לפרטיות? כמובן, נשאלת השאלה, אם אנחנו עדיין משתמשים במידע הזה, אם אנחנו בוחרים להשתמש בזה, האם המידע הזה ייאסף, למי הוא יהיה נגיש, ומה יהיו השימושים שלו, והאם נוכל להגביל אותם. למשל, חברות ביטוח, מעסיקים, רשויות המדינה ועוד. ומהצד השני של העניין, מה המחיר השמירה על הפרטיות? אנחנו רוצים מוצרים מותאמים אישית, אנחנו רוצים מידע רלוונטי בלחיצת כפתור, אנחנו אוהבים להתחיל שאילתה בגוגל, כמו שהציגו במושב הקודם, 97% מהישראלים בוחרים בגוגל. אנחנו רוצים לעשות את הכל, אנחנו רוצים לעשות את זה עכשיו, ואנחנו מעדיפים לא לזכור את הסיסמאות שלנו, אנחנו מעדיפים לעשות לוגין באמצעות סיסמה אחת לכל השירותים שלנו, עד כמה אפשר גם לרצות לממש פרטיות או לזכור בפרטיות מלאה, וגם לקבל שירותים מרחוק. ולנצל אותם בצורה כזו מותאמת אישית. והאם הפרטיות היא לא פשוט המטבע שבאמצעותו אנחנו משלמים על הטובים שאנחנו מקבלים? האם אנחנו מוכנים לתמחר את המוצרים האלה? ומה אנחנו עושים בכלל כדי לממש את הפרטיות שלנו? מאידך, כבר שנים אנחנו יודעים שמשתמשים במידע שלנו כדי להשפיע על החלטות קנייה. למה בדיוק חשבנו שהמגמה הזאת תיעצר שם? אם מניעים אותנו לפעולה כלכלית, למה שלא יניעו אותנו לפעולה או למנעות מפעולה ערכית, כמו מימוש זכותנו הדמוקרטית בבחירות, או בכלל ינסו להשפיע על עמדותינו ועלתנו בכל תחום אחר. בכלכלה שמונעת מידע, Data-Driven Economy, המידע האישי שלנו הוא סחורה מבוקשת. הוא מניע כלכלה שלמה. אם פעם הסתכלנו על הרשת כפרספקטיבה ארכימדית משהו, היום אנחנו מבינים צריך להסתכל עליה כזירה של אינטרסים כלכליים, חברתיים ופוליטיים. אבל האם אנחנו מבינים את מלוא ההשלכות של אובדן פרטיות עמוק יותר? אם רוצים דוגמה מעט קיצונית להשלכות של אובדן פרטיות, בסין למשל, מידע אישי ודירוג הדדי הופכים לחלק מפיילוט לפרויקטים שונים, פרטיים ולאומיים, של מערכות קרדיטציה, שמשפיעות על ההזדמנויות והזכויות של אנשים, לתנועה, לדיור ולתעסוקה. אם אתה קונה אלכוהול, עובר באדום, מביע עמדות כנגד המשטר, שילוב של טכנולוגיות מעקב וניתוח תמונות ודאטה יוצר פיקוח חברתי אדיר ממדים. לכן, אני חושב שגם מי שלא מאמין גדול לפרטיות, הוא חושב שהיא השתנתה, כדאי לו לחשוב לאן עוד יכולה להידרדר ומה ההשלכות של דבר כזה. והשאלה האחרונה, לפני שאני אעביר את השרביט לפרופסור בירנק, תהיה עד כמה הכלים האלה של חקיקה ורגולציה הם אפקטיביים. האם שלל החוקים שיש לנו עונים על הזירה המתרחבת של איסוף המידע? האם העובדה כי מסגרות משפטיות שונות מסדירות סוגים שונים של מידע, עונה על הבעיה, בכלל, וינתן הפיגור האינרנטי שכבר דיברו עליו רבות, בין הטכנולוגיה לחקיקה ורגולציה, עד כמה הכלים האלה שימושיים? עד כמה ה-GDPR, רגולציית הפרטיות האירופית חדשה, שנכנסה לתוקף במאי השנה, תהיה game changer, ולחלופין, עד כמה היא פוגעת בתעשייה ובפרט, ובפרט בשחקנים קטנים, שאין להם משאבים כדי לעמוד בדרישות שלה. ואיפה ישראל נמצאת בין הרגולציה האירופית לאמריקאית? אני מקווה, אני מאמין, שהמלומדים הבאים אחרי יוכלו להעיר תנו ביחס לסוגיות השונות. ואני מודה לכם על ההקשבה, ואני... אני מתכבד להזמין את פרופסור מיכאל בירנק,
שהוא סגן דקן למחקר ופרופסור בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ועומד בראש מכון הורוביץ לקנאה רוחני. בירנק הוא אחד מהתיאורטיקנים הישראלים הבולטים ביותר של מושג הפרטיות, ובפרט בזיקה בין טכנולוגיה לפרטיות. הוא מחבר הספר מרחב פרטי, הזכות לפרטיות בין משפט וטכנולוגיה. פרופסור בירנק ידבר על הקריסה של הקטגוריות המשפטיות להגנת פרטיות. שלום, צהריים טובים, אני שמח להיות כאן, ברכות, אני מצטרף למברכים ולמברכות הקודמים על עצם כינוסו של היום הזה, ותודה רועי על ההצגה הנאה. אני רוצה לדבר על הפן המשפטי של ההגנה על הפרטיות, וזה בהחלט מתחבר לדברים ששמענו גם מחבר הכנסת חנין וגם מרועי זה אתה, וזו התגובה המשפטית, השורה התחתונה, המשפט מפגר אחרי הטכנולוגיה בתחום של הגנת הפרטיות בכלל, ובישראל הרבה יותר מאשר ברוב המקומות האחרים שהם רלוונטיים לנו. ואני ארצה להמחיש את זה על ידי הצבעה על כך שקטגוריות משפטיות שונות קורסות זו לתוך זו. בסדר? והדברים התבהרו עוד מעט בדבר הזה. יש לנו קטגוריות מרכזיות שבהן אנחנו חושבים על הפרטיות, ונותנים לכל קטגוריה תשובה משפטית נפרדת. ואז גם בחשיבה היומיומית שלנו, גם בחשיבה המשפטית שלנו, גם בחשיבה של המחוקקים והמחוקקות שלנו, כאשר הדברים מגיעים אל הדיון, אומרים, טוב, זה ועדת חוקה, זה לא ועדת כלכלה, או להפך, או דברים מסוג הזה, לא רק במובן הפרקטי, אלא בחשיבה שלנו על הנושא. בכל פעולה שלנו, מהרגע שהקצנו, ולפעמים עוד קודם, ועד שאנחנו הולכים לישון, וגם אחר כך, כל פעולה שלנו מותירה אחרי השובל של מידע. אלה לא רק הפעולות המכוונות שבהן אנחנו יוזמים איזושהי פעילות אקטיבית מול ספק שירות כזה או אחר, אלא גם בכל התנהלות יומיומית שלנו, כמובן מכשיר הטלפון או המכשיר המכונה טלפון הוא סוכן המידע המרכזי בדבר הזה, והמידע נשאר אחרינו ויש מי שמתעניינים בו, כי המידע הזה שווה כסף. המידע הזה שווה הרבה מאוד כסף, והדברים נזכרו קודם לגבי הדאטה ברוקרס ואחרים. כמובן, גם המדינה מתעניינת בזה, וגם אנשים אחרים מתעניינים במידע הזה. הדיון שלנו, כפי שרואים, סיגוטו נמצא במתח שבין זה, קריקטורה מאוד ידועה מ-1993 של הניו יורקר, באינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב, בסדר, התמימות או ההתממות אולי בזמנה, האשליה, המחשבה שיש לנו פרטיות, לבין הבחור הזה שכבר נזכר כאן, סקוט מקנילי, ממילא יש לנו אפס פרטיות, אז תתגברו, או לבחור הזה, פרטיות איננה עוד נורמה חברתית. זקרברג ומקנילי למיטב ידיעתי אינם סוציולוגים, ולכן כשהם אומרים, כשצוקרברג אומר, הפרטיות איננה עוד נורמה חברתית, זאת לא הבחנה של סוציולוג אחרי מחקר, אלא זה כמובן מי שמנהל עסק קטן שמאוד נוח לו, יהיה נורמה חברתית או משפטית או בכלל של פרטיות, כי משם כמובן הוא עושה את הונו הלא קטן. אז הדיון שלנו נמצא במתח שבין יש לנו פרטיות לבין כאלה שיש להם עניין שלא תהיה לנו פרטיות. המישור הראשון, האזרח מול המדינה. אנחנו פוגשים את המדינה, המדינה פוגשת אותנו, והרבה מאוד מידע נאסף ועובר במפגש הזה. וזה נאסף למטרות טובות, זה נאסף למטרות של אכיפת חוק, למאבק בטרור, ליעילות שלטונית, שאני לא צריך כל פעם מחדש למסור את הפרטים, שאנשים לא יונו את הביטוח הלאומי וכן הלאה וכן הלאה, המטרות הן בהחלט מטרות לגיטימיות. וזה בא לידי ביטוי בהמון המון טכנולוגיות שאנחנו נתקלים בהן ביום יום. התקנת מצלמות כאש בשדה קוצים, מותקנות מצלמות על ימין ועל שמאל, אבל צריך לזכור שכבר מדלג לחלק המשפטי, צריך שהדברים האלה יהיו כמו שצריך, עם הסמכה בחוק ומידתיות ודברים אחרים. בית משפט שלום בתל אביב זיקה אדם מעבירות חנייה כשהראיות הושגו על ידי שימוש במצלמה של עיריית תל אביב שלא נועדו למטרה הזאת, והעירייה עשתה מה שבא לה בלי שום הסמכה ובלי שום כללים על איך בדיוק משתמשים בזה. באמצע אתם רואים סורקי גוף בשדות תעופה, אלה מכם שביקרו בארצות הברית או באירופה, יש כאלה. עד כמה הסורקים האלה מראים הכל, הדור הראשון של הסורקים הראה הכל, הדור הנוכחי מראה דמות גנרית וזה כבר פתרון של הנדסת טכנולוגיה. כמובן המאגר הביומטרי,
היקר, המיותר, אתם לא צריכים, לא צריך להתאמץ לנחש מה אני חושב עליו. כל המקומות האלה יש מפגש של האזרח מול המדינה. המפגשים האלה כאמור הם בסך הכל חשובים, ואנחנו יודעים איך לענות לזה. יש לנו סל כלים שצריך כמובן לעדכן אותו וליישם אותו כמו שצריך, ויש מחלוקות לגיטימיות. זה המשפט החוקתי והמשפט המנהלי. בישראל חוק יסוד כבוד האדם וחירותו מעגן במפורש את זכות היסוד שלנו לפרטיות, ויש שם פסקת הגבלה שאומרת לנו מתי אפשר בכל זאת לעשות כל מיני דברים, ויש גם את חוק הגנת הפרטיות. לפעמים בפסיקה אנחנו רואים משהו לטעמי איזון שיפוטי מהיר מדי. ביקורת על בית המשפט העליון בעניינים עכשיו, בסדר? לפעמים השופטים שלנו לצורך הדיון אומרים, טוב, אנחנו נניח שיש פגיעה בפרטיות, יאללה, קופצים לפסקת ההגבלה. אבל כאשר עושים דיון כזה, זה לפעמים מהיר מדי, כי כשאתה מאזן משהו ואתה לא יודע מה בדיוק אתה מאזן, אז איך אתה יודע לחייל את הכלים שהם מותאמים? לפעמים צריך לעשות רגע פוס, בואו נעצור ונוודא מה בדיוק הפגיעה בפרטיות. אוקיי, הבנו מה בדיוק הפגיעה בפרטיות שיש במערכת ביומטרית או במערכת כזאת או במערכת הזאת. עכשיו אפשר לגשת אליה ביתר תשומת לב לעניין הזה. במישור הציבורי יש לנו שאלות, וכאמור אנחנו צריכים, יש את הצ'קליסט החוקתי, הסמכה היא דבר אחד. הזכרתי את הדוגמה של המצלמות בעיריית תל אביב, או של עיריית תל אביב לצורכי חנייה. אפשר להזכיר גם את הפעילות של מחלקת הסייבר בפרקליטות המדינה, שעושה דברים ומידת ההסמכה שלה איננה ברורה עד הסוף. דברים מהסוג הזה שצריכים להתברר. מחלקת הסייבר, לא מטה הסייבר, להירגע. בסדר? זה אנחנו נגיע להם אחר כך בהמשך, לא אתם יכולים. הפרדיגמה השנייה שלנו, אחרי שיש לנו את האזרח מול המדינה, הורדנו עכשיו את כובע האזרח וחבשנו את כובע הצרכן. יש לנו אין סוף אינטראקציות עם ספקי שירות כאלה ואחרים, אנחנו מכירים אותם. הכרטיס, כרטיס המועדון בסופרמרקט, אין מטרתו לפתות אותנו לשוב דווקא לסופר הזה, משום שאנחנו מרגישים שאנחנו חברים במועדון מאוד מאוד יוקרתי. זה לא מועדון מאוד יוקרתי, בלי לפגוע באף סופר ולא זה שפה, ואף סופרמרקט אחר. המטרה היא איסוף מידע לאורך זמן, שיעורי בית שאני נותן לתלמידיי וגם לכם, למי שירצו. לכו לסופר ובקופה הסתכלו על סל המוצרים שלכם, חיבשו כובע של גשש בלש ותראו מה אפשר להבין מתוך הסל שלכם עליכם, רק מסל אחד. אפשר להבין פחות או יותר כמה נפשות יש בבית, מה המצב הכלכלי, מידת הדתיות שלכם, אם קניתם מזון שהוא חלל או כשר, האם אתם רגישים לגלוטן וכן הלאה. אפשר להבין לא מעט רק מתוך סל קניות אחד, בוודאי לאורך זמן. השוק אוסף מידע כי זה סם החיים שלו, השירותים הם לעולם לא חינמים, תמיד יש מוצר, והמוצר כשאנחנו לא משלמים בכסף אז כידוע המוצר הוא אנחנו, תשומת הלב שלנו והמידע שלנו עלינו. התאגידים אוספים את המידע וזה מצוין, כי זה חלק מהדיל בינינו לבינם, כך הם יכולים לתת לנו שירותים ללא תשלום, וכך הם עושים לביתם ולעובדיהם, ובשאיפה כשהכל עובד טוב אז זה בסדר. כאשר הם אוספים יותר מדי מידע או משתמשים בו בצורה בעייתית, יש לנו תשובה לדבר הזה, Data Protection או הקטגוריה של פרטיות במידע. פה במשפט הישראלי, פרק ב' לחוק הגנת הפרטיות, מסדיר דברים מסוימים מתוך הנושא הזה. מותר לאסוף מידע, אין איסור על איסוף מידע. מותר לאסוף מידע, השאלה היא איך. והחוק הישראלי קובע כמה כללים מתוך עקרונות שמקובלים בעולם, עקרונות הגנת מידע, FIPS, Fair Information Practices, שכוללים הודעה, notice, הסכמה, consent, רישום, עדיין צריך לאתר את רשם מאגרי המידע ברשות להגנת הפרטיות. אני חושב שגם הרשות מסכימה שהרישום הזה מיותר, אבל הוא עדיין קיים עלי ספר והוא רק מטרד לכולם. יש לנו את עיקרון צמידות המטרה, כלומר מידע שנאסף למטרה אחת, אסור שישמש למטרה אחרת. רוצים להשתמש בו למטרה חדשה? מצוין, תפנו אליי שוב, דברו איתי, נדבר על זה, כן, כן, לא, לא. יש חובת סודיות, חובת הבטחת מידע, אנחנו יכולים לנסות ולבקש לראות את המידע, בהצלחה לנו בפעולה הזאת, לדרוש שהמידע יתוקן, ויש אכיפה. בתחום של האכיפה, במשפט הישראלי או בישראל, יש עוולה,
יש עבירה, זה במשפט הפרטי, יש את הרשות להגנת הפרטיות. צריך, אני כבר אומר, צריך לחזק את האכיפה, לא רק את המהות, אלא גם את האכיפה מאוד. תיקון מספר 13 לחוק הגנת הפרטיות, תלוי ועומד עדיין, נכון? פה בבניין הזה, הוא נועד לחזק את סמכויות הרשם והרשות, ויש לקדמו ויפה שעה אחת קודם. תביעה ייצוגית, לתביעות הייצוגיות יש את הקשיים ואת הבעיות שלהן, תביעה ייצוגית בישראל באופן ישיר, על הגנת הפרטיות היא דבר הכרחי וחשוב. כיום מי שרוצה לתבוע בתביעה ייצוגית בתחום הגנת הפרטיות צריך להשתחל לתוך אחד הדברים האחרים שיש בתוך החוק. פיפס, עקרונות הגנת המידע, הם מקובלים בעולם, אני לא אפרט כאן את הדבר הזה. השיא שלהם הוא ב-GDPR, הרגולציה האירופית שנזכרה קודם. ה-GDPR מחזק זכויות קיימות בכל מיני מובנים. ב-GDPR יש זכויות חדשות, למשל חובה להודיע על דליפה או דלף של מידע, יש את הזכות להישכח ודברים נוספים. יש שם, וזה אחד החידושים המרכזיים של ה-GDPR, לא רק חיזוק בתוך המסגרת המשפטית ממש, אלא גם הסתמכות על דברים חוץ משפטיים וככה חיבוק שלהם. בעיקר הכוונה היא לצעדים ארגוניים וטכנולוגיים, תאגידים שעושים דברים מסוימים ממידע צריכים לבצע תזכיר הגנת פרטיות. כמו שצריך לעשות תזכיר הגנת סביבה לפני שעושים איזשהו פרויקט בנייה גדול, כך גם בתחום הזה. צריך למנות Chief Privacy Officer או Data Protection Officer, מישהו בתוך הארגון שזה העבודה שלה או שלו, והנדסת פרטיות, כלומר לחשוב איך הטכנולוגיה יכולה לעזור לנו להתמודד עם הדברים האלה. בישראל, נקודה חשובה קריטית ובבניין הזה במיוחד. לבקשת ממשלת ישראל, זה לא התערבות זרה חיצונית, לבקשת ממשלת ישראל, האיחוד האירופי בחן לפני אי אלו שנים את מצב הגנת הפרטיות בישראל, המצב המשפטי ובפועל, ובעקבות זאת החליט להעניק לישראל את מה שביקשו, אמר האיחוד האירופי ישראל, אתם adequate, יש לכם הגנה מספקת. זה מקל מאוד על זרימת המידע מאירופה לישראל, על אזרחים אירופיים לישראל. אז אם אני עסק קטן שמוכר חולצות או מוכר קוסמטיקה, כמו שנזכר באחת ההרצאות הקודמות, ויש לי לקוחות באירופה, אני עכשיו כפוף ל-GDPR. אם המשטר בישראל, המשטר הגנת הפרטיות הישראלי, מוכר על ידי האירופים כ-adequate, החיים שלי הרבה יותר קלים. מצב הרגולציה מאפשר לי לעבוד יותר בקלות. אז קיבלנו את ההכרה האירופית, אבל האירופים התקדמו עם ה-GDPR, והדין הישראלי נשאר באותו מקום. ומשרד המשפטים, צר לי לומר, נכשל בנושא הזה. ישראל במצב הנוכחי עומדת לאבד את ההכרה האירופית. והאירופים מחויבים לפי ה-GDPR לפתוח מחדש את כל ההכרות שהם נתנו ל-10 מדינות בסך הכל. אנחנו במועדון אקסקלוסיבי בעניין הזה. ישראל עומדת לאבד את ההגנה שלה בגלל חוסר העונים של משרד המשפטים שאיננו מקדם את הנושא הזה. וצר לי על כך. כי מי שיפגעו מכך יהיו במיוחד העסקים הקטנים והבינוניים. כי העסקים הגדולים הם פועלים בכל העולם ממילא, אז הם כבר מתאימים את עצמם למה שצריך. שני המישורים שדיברנו עליהם, הציבורי והתאגידי, קרסו. והחבר הזה סיפר לנו על הקריסה שלהם. מידע שזורם מהגופים הפרטיים אל הרשות הציבורית. וכך נוצר בארצות הברית, ואנחנו רואים את זה גם במקומות אחרים, מסלול עוקף של הבקרות החוקתיות. אם המדינה, כשהיא רוצה לאסוף מידע על אזרחים, יש לה כל מיני בקרות, היא צריכה לעבור מסלול מסוים שחשבו עליו, בדקו אותו, מצאו שהוא חוקתי. כאשר המדינה לוקחת את המידע הזה כבר מן המוכן מהתאגידים, זה פשוט מסלול עוקף של כל הביקורת השיפוטית החוקתית. לפעמים זה נעשה על גבי החוק. בסדר, ב-USA Patriot Act זה נעשה בצורה מסוימת, ועכשיו מטה הסייבר, מערך הסייבר רוצה לעשות, או הממשלה אולי רוצים לעשות את אותו דבר לגבי הסייבר בישראל, ולתת כניסה חסרת תקדים של המדינה לתוך תאגידים פרטיים, למטרה חשובה, אבל האמצעים בעיניי בלתי מידתיים בעליל. בסופו של דבר אנחנו, וכך אני אסיים, זו הקטגוריה המשפטית השלישית שיש לנו. אנחנו, בני אדם, יש לנו אינטראקציות חברתיות, אנחנו מעבירים מידע, מרחלים כל הזמן אחד על שני, הנה אנחנו נמצאים באיזושהי אינטראקציה חברתית. הנורמות החברתיות שלנו לפעמים הן ברורות, זה לא יפה שאני אצביע על שזף כך ברחוב, כי חינכו אותנו ולא צריך כלל משפטי כדי שאני אעשה את זה, בכוונה בחרתי אותך, אני יודע אם יש לי עסק.
אבל בסביבה הדיגיטלית הנורמות לא תמיד ברורות. כשאתם מצלמים חברים או בני משפחה, אתם מבקשים רשות? לפעמים כן, לפעמים לא. כשאתם מעלים את התמונות לפייסבוק או לאינסטגרם וכיוצא בזה, אתם מבקשים רשות מהמצולמים? לפעמים כן, לפעמים לא. כשאנחנו מתייגים אחד את השני, מבקשים רשות? לפעמים כן, לפעמים לא. הנורמות החברתיות לא ממש ברורות. מה שאנחנו רואים בזמן האחרון הוא קריסה של המישורים השונים, גם הקריסה של המישור הפרטי לתוך המישור התאגידי. זה בא לידי ביטוי במיוחד במה שחשף האיש הזה, קרי פרשת פייסבוק, קיימברידג' אנליטיקה. זאת לא רק פרשת קיימברידג' אנליטיקה, זה פרשת פייסבוק, קיימברידג' אנליטיקה, שעל ידי שיתוף הפעולה ביניהם הצליחו לקחת מידע שאנחנו מתייחסים אליו במישור החברתי ולהפוך אותו לעניין תאגידי, ובהמשך להשתמש בו במישור הציבורי, קרי הבחירות, ככל שאנחנו יודעים, אף אחד לא באמת יודע עד הסוף, הבחירות בארצות הברית, ואולי, כפי שהזכיר יושב ראש הכנסת קודם, אולי גם בעוד מדינות. מול כל זה, אני מסיים, מול כל זה, אנחנו צריכים לחזק את ההגנה על הפרטיות. יש בישראל עוד כמה דברים שאפשר לעשות. נמצאים למשל כאן, הגנה על פרטיות ילדים, זה נושא חשוב במיוחד, התאמה ל-GDPR, כדי שלא נאבד את הסטטוס של האדיקוסי, ולשים לב לקריסה של הקטגוריות המשפטיות השונות, כי הם משמשים כבישים עוקפים כאלה, לפעמים בלי שאנחנו התכוונו. תודה רבה. תודה לפרופסור בירנק. אני רוצה להזמין את פרופסור שזף רפאלי. פרופסור רפאלי הוא ראש המרכז לחקר האינטרנט באוניברסיטת חיפה ועמית מחקר בכיר במוסד שמואל נאמן בטכניון. רפאלי, שכבר עומד, הוא מוותיקי חוקרי האינטרנט הישראלים, ייסד והיה בין עורכי הג'ורנל המקוון Computer Mediated Communication, או בעברית תקשורת מתווכת מחשב, בימים שג'ורנלים מקוונים ופתוחים ועושה peer review היה דבר די נדיר. קשה למנות את כל הנושאים שבהם הוא עוסק, כי הם כל כך רבים, בתוכם תקשורת מתווכת מחשב, שילוב של גיימינג בזירות חיים שונות, פער דיגיטלי, ניתוח רשתות ועוד. היום רפאלי ידבר על מכירה או מכירה של פרטיות. תודה רועי ותודה למרכז על ארגון הכנס המאוד מעניין הזה. כשביקשו ממני כותרת לכנס, לכותרת, לדברים שאני אומר בכנס, התלבטתי בין שלוש כותרות. הכותרת הראשונה שחשבתי לתת הייתה מתוך הציטוט הזה של סקוט מקנילי שכבר צוטט פעמיים, אז נדמה לי שחובה לצטט אותו שוב. ורציתי לקחת את המילה האחרונה, הוא אומר, you ain't got no privacy, get over it, או אין לכם פרטיות, תתגברו. ברור אם זה תתבגרו או תתגברו. אז רציתי להציע שהכותרת תהיה, תתגברו. בגלל שנדמה לי שכשביקשו ממני לבוא לדבר, ביקשו ממני להיות העוגן ההפוך, וזה שהופך את הדיון הזה ממש לדיון, כי אחרת, בלעדיי, יהיה פה משעמם. כולם יספרו למה פרטיות מאוימת, ותהיה סדרה של סיפורי אימה נכונים על הבעייתיות בפרטיות, והמסקנה תהיה, כמו שמיכאל סיכם, מיכאל, צריך להגביר את החקיקה בנושא של פרטיות. אבל החלטתי לוותר על הכותרת הפרובוקטיבית הזאת, כי הדברים שאני הולך להגיד הם, למרות שאני אנסה להיות מנומס, יהיו, אני חושב, די פרובוקטיביים. הכותרת השנייה שדחיתי, שהחלטתי לא להשתמש בה, היא הכותרת מלטינית, כיוון שפה הדברים הם בנושאים של משפט ואני לא משפטן בעוונותיי. רציתי לבחור, הצעתי את הכותרת קווי בונו, קווי בונו בלטינית זה מי מרוויח. והשאלה, וזו שאלה שחוזרת הרבה פעמים כשמדברים על חקיקה ועל משפט, שאלה שאומרת אם נעשה חוק חדש או נעשה פעולה משפטית, צריך לשאול מי מרוויח. ונדמה לי שכשאנחנו עומדים בפני הידוק הברגים של חקיקה ורגולציה של פרטיות, צריך לשאול קווי בונו. אבל בסוף בחרתי את הכותרת הזאת שמצביעה על ציטוט שטרם הוזכר וזה מפתיע אותי, זה הציטוט, מיכאל קצת התייחס לזה, ציטוט שאומר If you're not paying for it, you're the product. אם אתם לא משלמים בשביל שירות או מוצר כזה או אחר, כנראה שאתם או פרטיותכם היא
המוצר העובר לסוחר או העובר מיד ליד, ולזה אני מתייחס כשאני אומר מחירה בחף של פרטיות. אני רוצה לדבר על מחירה בחטא של פרטיות, לא על העובדה שפרטיות היא המטבע העובר לסוחר ומממן את כל מנעמי הרשת, אלא על השאלה מה יהיו המחירים שנשלם אם וכאשר הפרטיות תוחמר. אני אוהב להשתתף בכנסים האלה, ויצא לי כבר להיות עם מיכאל יותר מאשר פעם אחת, בין השאר בגלל שסיפורי הזוועה עולים וצפים. כמה זה נפגע וכמה לזרע, לא הזכרנו, אז אני רק אזכיר כי צריך, אי אפשר, פטור בלא כלום, אי אפשר. החקיקה המתירה הפלות בארצות הברית לא הייתה עומדת אילולי התגוננה מאחורי הזכות לפרטיות. הסיפור של קוזינסקי שרועי הזכיר, מוזכר הרבה פעמים בנשימה אחת ביחד עם הסיפור המזעזע על טארגט והרגלי השיווק שלהם שגרמו לאב ללמוד על הריון הלא מתוכנן של ביתו בגלל קופונים שנשלחו, ויש עוד סיפורים כאלה למחביר. אני רוצה להוסיף על זה, על אלה שני סיפורים שהם דווקא מהצד השני של הדיון. הסיפור הראשון הוא הסיפור על משהו שנעשה על ידי משרד המשפטים בישראל לפני 30 שנה, כלומר בטרם היות הרשת. לפני 30 שנה באיזשהו שלב במסגרת התערבות בהקשר של חוק הגנת הפרטיות, משרד המשפטים התערב ומנע, הפסיק את ההרגל, שאולי חלקכם זוכר אותו, של חברות כרטיסי האשראי, מסלקות האשראי, לשלוח חשבונות ללקוחות שלהם, שצורפו אליהם קופונים של הנחה לבתי מסחר קטנים באזור מגוריהם. אותם עסקים קטנים ובינוניים שמיכאל דואג להם, אותם עסקים, בגלל ההגנה על פרטיות, ההתערבות על הגנה על פרטיות, לא יכלו יותר לפרסם באופן ממוקד ללקוחותיהם המקומיים. ותרגיל מחשבתי, מיכאל סיפר על תרגיל מחשבתי שנותן לתלמידים שלו, הנה תרגיל מחשבתי שאני נותן לתלמידים שלי, הוא השאלה מי הרוויח, קווי בונו, מי הרוויח מזה שחברות כרטיסי האשראי לא יכולות לצרף לחשבונות ששלחו בימים העתיקים ההם בדואר ללקוחות את הקופונים. כמובן שמסלקות האשראי לא הרוויחו, העסקים הקטנים הרוויחו, ונשאלת השאלה האם יש מישהו שכן הרוויח. בהתערבויות האלה שהן לפעמים ברגל גסה ושלא לצורך, צריך לשאול מי מרוויח. סיפור שני שגם אותו אספר רק במשפט וחצי, זה פסק דין של בית המשפט העליון פה בישראל, שלפני נדמה לי כשנה, בקצרה מאוד, שם על שתי כפות המוזניים את חופש הביטוי ואת הזכות לפרטיות, ופסק בצורה מאוד מעניינת שהזכות לפרטיות גוברת על חופש הביטוי, ולכן יש להסיר ספרים מן המדף. נדמה לי שלא השתמשו שם במושג לשרוף אותם, אבל בהחלט נאמר שם להשמיד אותם. כאשר הזכות לפרטיות מורמת לדרגה שהיא מועדפת על חופש הביטוי, אני מציע שנעצור לרגע ונשאל את עצמנו, האמנם? האם זה מה שאנחנו רוצים? זה מבוא לדיון בשאלה מהו המחיר שאנחנו מוכנים לשלם תמורת הגברת הפרטיות. פה אני אבקש להראות את השקף השני, יש לי רק שניים. אז אם סבתם מזה, זה השני. בשקף הזה ניסיתי לאסוף בשבילכם כמה דברים לחשוב עליהם, כולם באות פי. כמעט באות פי. לא רשמתי פה את פוזנר שהוזכר פה על ידי חבר הכנסת חנין, אבל התייחס אליו. ולא רשמתי עוד כמה מילים שעלו על דל דעתי, אבל החלטתי לא לכתוב אותם. אני כן רוצה להתייחס לכמה מהן. אני קודם כל רוצה להתייחס לשני הטיעונים היותר פשטניים בהקשר של פרטיות. שניהם הוזכרו כבר. הטיעון האחד שאומר אין יותר פרטיות, תתגברו. זה לא ככה. אין יותר פרטיות ואכן תלך וקטן הפרטיות שלנו, כי הטכנולוגיה הולכת ונעשית יותר ויותר פולשנית, אבל זו לא סיבה מספקת כדי להימנע מרגולציה. אולי זו סיבה דווקא כן לעשות רגולציה. והטיעון השני ששומעים אותו הרבה פעמים בהקשרים של דיון בפרטיות, הוא הטיעון אין לי מה להסתיר. אם אין לי מה להסתיר, אז על מה אנחנו מדברים? אני רוצה להגיד על שני הטיעונים האלה שהם פשטניים מדי. אני רוצה להגיד שהנושא של פרטיות מאוד מאוד מושפע מפוליטיקה. הוזכרו פה כבר לפחות על ידי חמישה דוברים
המתחים וההבדלים בין התפיסה הצפון אמריקאית לתפיסה האירופאית. אלה הבדלים פוליטיים בתפיסה של פרטיות. זה אומר שפרטיות היא לא דבר כל כך אוניברסלי כמו שלפעמים מציעים לנו לחשוב. אם האירופאים חושבים על הפרטיות באופן אחד והאמריקאים חושבים על הפרטיות באופן אחר, זה כנראה עניין יחסי. וברגע שאנחנו נמצאים במגרש של מוסר יחסי, אז הדיון הוא אחר לגמרי מאשר הדיון שמתחיל בטיעונים המאוד מאוד רציניים שאומרים זו זכות אנושית בסיסית. אם היא זכות אנושית בסיסית, כולם צריכים להבין אותה באותו אופן. וזה לא כך. לא כולם מבינים אותה באותו אופן, אפילו מבינים אותה באופנים סותרים. מבינים אותה באופנים סותרים בגילאים שונים, מבינים אותה באופנים סותרים במקומות שונים בעולם, בוודאי מבינים אותה באופנים סותרים במעמדות חברתיים שונים. אני רוצה לטעון, ואין לי כאן זמן להוכיח את זה, אבל יש לי נתונים שמראים את זה, שפרטיות היא משהו מאוד מעמדי. יש פרטיות ואכפת על פרטיות ומוגנת הפרטיות במעמדות גבוהים הרבה יותר מאשר במעמדות נמוכים. אם אנחנו פה התכנסנו כדי לדבר על הזכות של המעמדות הגבוהים, אז יכול להיות שאנחנו צריכים לדבר על הדברים האלה בקצת פחות התלהבות. כי יכול להיות שהבעיה היא דווקא הדיפרנציאציה בחלוקה של הגישה לזכות הזאת. רוצה להגיד משהו על פופוליזם. פרטיות בגלל סיפורי הזוועה היא נושא שקל מאוד לעמוד ולהפחיד את הקהל איתו. קל מאוד לספר סיפורים כמו שסיפרנו פה, כבר 5-6 סיפורים על הבעייתיות של פרטיות. לצערי אין מספיק פופוליזם בצד השני, ויכול להיות שהגיע הזמן שיקום הנואם הדמגוג שייתן ביטוי יותר פופוליסטי גם לעמדה שאומרת תעזבו אותנו באמא שלכם. אנחנו רוצים לעשות את העסקה הזאת של ויתור על פרטיות כדי לקבל את מה שאנחנו מקבלים בסחרה. והנקודה היא שזה לא איזו אמירה דמגוגית, זו עובדה שנבדקה אמפירית. במחקר אחרי מחקר אנחנו מוצאים שאנשים מודעים לעסקה בוחרים לעשות אותה. הזכיר כאן מיכאל קודם, לא זוכר בדיוק מה היה הכותרת, אבל היה משהו תחת הנדסת פרטיות, היה לך איזה מושג לזה. הנושא של הנדסת פרטיות הוא לא חדש, כבר הרבה מאוד שנים מדברים עליו. יש פלטפורמה מאוד מעניינת שימיה כמעט כימי האינטרנט, היא התחילה בתחילת שנות ה-90, פלטפורמה שנקראת PPP, The Platform for Privacy Preferences, שהייתה פלטפורמה שניסתה, הייתה פלטפורמה שניסתה להציב מערכת תמחור, מערכת שמאפשרת לאנשים להגיד את את השם שלי אני רוצה למכור בשכר כזה, את הכתובת שלי אני מוכן למכור בשכר כזה, את נטיותיי המיניות אני מוכן לחשוף תמורת שכר כזה. הבעיה שהפלטפורמה הזאת נכשלה כי המחירים שאנשים ביקשו היו הרבה למטה ממה שמישהו ציפה. לאנשים במכללה יש פחות עניין בפרטיותם מאשר לגורמים ברגולציה, בחקיקה, במשפט שרוצים להגן עליהם. אני חושב שיש מידה רבה של פאניקה מוסרית בעיסוק בפרטיות. והמושג פאניקה מוסרית הוא מושג שצריך לחזור ולחקור אותו, להיזכר מתי ואיפה היו פאניקות מוסריות ומה נעשה איתם. אני חושב שהסיפור של פרטיות, בעיקר בתפיסה האמריקאית שלו, הוא סיפור של פוריטניות. אולי פוריטניות יתרה. מי שהעדפותיו הן פוריטניות, כמובן יתייצב במחנה אלה שרוצים לחזק את הפרטיות, אבל הפוריטניות יש לה מחיר. לא סתם התבגרנו מעבר לתקופה הוויקטוריאנית. יש הרבה מאוד פטרנליזם, זה טיעון שפוזנר חוזר עליו הרבה, הוא אומר, אל תהיו פטרנליסטים, ואני אשאיר לו, אכוון אתכם לקרוא אותו, קל מאוד למצוא את הדברים שהוא אומר. הוא אומר, חקיקה בנושא של פרטיות מתאפיינת בפטרנליזם מיותר, ואני חושב שזה שיקול שצריך לחשוב עליו. יש הרבה מאוד פינוק והתפנקות שאין לי זמן להרחיב לגביהם, ואני רוצה לסיים ברשימה של כמה מחירים שאנחנו כבר משלמים ועוד נשלם יותר ככל שתוגבר החקיקה של פרטיות. אנחנו משלמים מחירים בהקשר של פיתוח הרפואה. חד משמעית, כל מי שעוסק במחקר רפואה יספר לכם שחקיקת הפרטיות ואכיפתה פוגעת בהצלת חיים. אי אפשר להגיד את זה בצורה יותר ברורה. חקיקה בנושא של פרטיות פוגעת בחופש הביטוי, ורמז לזה חבר הכנסת חנין קודם. חקיקה ואכיפה בנושא של פרטיות
פוגעת במערכות חינוך והוראה. בנושא הזה, מי שירצה, אני אשמח לספק נתונים. היכולת של מלמדים, של מורים, של מערכות חינוך, לתת את ההוראה ואת החינוך הנדרשים, נפגעת כתוצאה מקשירת הידיים מאחורי הגב באמצעות חקיקה של פרטיות. והכי חשוב, הכי ערכי, הכי נוגע לי, זה נושא השקיפות. אני קורא לכל אחד מכם לשאול את עצמו, מהי המילה ההפוכה לפרטיות? מה זה ההפך מפרטיות? ואם במסגרת המילים שעולות בדעתכם כההפך מפרטיות, עולה המושג של שקיפות, תשקלו את עצמכם האם שקיפות הוא ערך חשוב לכם. בנפרד מהטיעונים של צוקרברג על נורמות או לא נורמות, האם שקיפות היא נורמה חשובה? ואם היא נורמה חשובה, האם חיזוק של הפרטיות על חשבון שקיפות היא תוצאה שאנחנו רוצים לשאוף אליה? כאיש מדע, אני מאוד מתעניין בשינויים שהמדע החברתי והכלכלי עובר בשלוש עד חמש שנים האחרונות כתוצאה מנתוני עתק. כתוצאה מנתוני עתק, אנחנו כולנו צריכים להחליף את השפת הכלים שלנו. הכלים שהיו מבוססים על סקרים ועל שיטות תצפית אחרות, מתיישנים לנגד עינינו ונתוני העתק נכנסים במקומם. אז עכשיו כאיש מדע אני אומר לכם שאכיפת חוקי הפרטיות פוגעת ישירות במדע. כי בתחום אחרי תחום, מי שרוצה דוגמה, אתם מוזמנים לקרוא דוח שפרסמתי למשרד המדע לפני חודשיים, אבל אני לא היחיד ולא הראשון. בתחום אחרי תחום, נתוני העתק הם המקום שבו נלמד יותר, וסגירת הגישה לנתוני העתק תהיה פגיעה ישירה ואנושה במדע. אני חושב שפרטיות היא חשובה, צריך להגן עליה, צריך לשפר את החקיקה, את האכיפה, את הרגולציה, אבל צריך כל הזמן לשאול מה המחיר של יותר מדי פרטיות. תודה. תודה רבה לפרופסור רפאלי. אני רוצה להזמין את עורך דין ניר גרסון מהרשות להגנת הפרטיות. ניר הוא סגן ראש מחלקת ייעוץ משפטי והסדרה ברשות להגנת הפרטיות במשרד המשפטים, לשעבר רמות, שהיא הרגולטור הממונה להגנת הפרטיות בישראל. ניר הוא מוסמך במשפטים בהצטיינות באוניברסיטת תל אביב, בוגר תוכנית לאב לפיתוח מנהלים באוניברסיטת תל אביב בשיתוף משרד המשפטים. הוא בעל ניסיון רב ברגולציה ותפקידו אחראי על כתיבה וגיבוש של חקיקה והנחיות שוק. ניר, בבקשה. תודה רבה על ההזמנה לכנס המאוד מעניין. אנחנו נראה בהמשך, אני חושב, פרופסור רפאלי, שדווקא הולכת ונוצרת התלכדות במשטרים ובקונספטים של הפרטיות בעולם. טוב, בואו נתחיל לדבר על דברים מעניינים שהתרחשו בשנת 1981. IBM השיקה את הסדרה הראשונה של מחשבים אישיים, IBM PC. ערוץ הטלוויזיה MTV עלה לאוויר. אלמה צעירה בשם דיאנה ספנסר נישאה לבחיר ליבה, נסיך צ'ארלס, ובישראל, לא לפי סדר החשיבות, אני חבשתי את ספסלי בית הספר היסודי, הטלוויזיה הישראלית הפסיקה למחוק את הצבע מהתוכניות שלה, ונחקק חוק הגנת הפרטיות הישראלי, לפי המלצות של ועדות ציבוריות שמונו בשלהי שנות ה-70, כלומר, חלפו 4 עשורים, שנות דור. האמת היא שעד היום עיקר הסמכויות של הרשות להגנת הפרטיות והעיקרים גם של משטר הגנת המידע אישי בישראל מסתמכים על אותם סעיפים ספורים בפרק ב' לחוק הגנת הפרטיות מאז שתוקנו בתיקון אחד מהותי לפני יותר מ-20 שנה. באותו מועד, אז בשנת 1981, החוק הישראלי שיקף רגולציה סבירה, שתאמה את העקרונות המקובלים של דאטה פרוטקשן גם במסמכי רגולציה בינלאומיים אחרים באותה תקופה, הנחיות הפרטיות של ה-OECD, אמנה 108 של מועצת אירופה, אפשר להעביר? העקרונות האלה נתנו מענה לקצב התפתחות הטכנולוגיה דאז וגם לדפוסים של השימוש במידע אישי דאז. היו מעט מאוד מחשבים, הם היו נייחים, גדולים ומסורבלים,
הם הוחזקו כמעט אך ורק במשרדי ממשלה או בגופים מסחרים באמת הגדולים ביותר, והחוק בכלל חל על מספר קטן מאוד של מאגרי מידע. יש כאלה שאומרים שבזמן חקיקתו הוא חל על לא יותר מ-50 מאגרי מידע בכל מדינת ישראל. לא הייתה קישוריות בין המחשבים, העתקה והפצה של מידע הייתה מאוד מסורבלת, מאוד קשה, נעשתה במדיה פיזית, בכרטיסי ניקוב, אם אתם זוכרים, או בתדפיסי נייר פשוט. בטח שהעברת מידע אל מחוץ לישראל לא הייתה עניין נפוץ בכלל. מצד שני, גם הסיכוני ההבטחה, הבטחת המידע היו רק בחיתולים שלהם, היו מצומצמים מאוד. אבל בארבעת העשורים שחלפו מאז, תמונת העולם השתנתה מקצה אל קצה בכל אספקט שאפשר להעלות על הדעת. טכנולוגי, כלכלי, מסחרי, סוציולוגי, פוליטי. הטכנולוגיה היום מאפשרת לאסוף כמויות עצומות של מידע ולשמור אותו בעצם לזמן בלתי מוגבל ולבצע בו ניתוחים מתוחכמים שמאפשרים לעקוב אחרי כל מהלך החיים של אדם, לתעד אותו וללקט מתוכו, לבנות על בסיסו פרופיל אישיות מקיף על אדם שאפשר להפיץ לכל דכפין בלי בעיות בכלל. יש היום קישוריות חובקת עולם ברשתות סלולר, וי-פיי, רשתות אחרות, אינטרנט. יש העברה שוטפת וקבועה של מידע מטריטוריה משפטית אחת לשנייה. יש מעבר מעיבוד ויחסון מקומי לשירותי ענן. דיברנו היום בהרחבה גדולה מאוד על הנתח שוק הגדול והמונופוליסטי של ענקיות האינטרנט. יש עשרות של מיליונים של גאדג'טים, חפיצים, מכשירים חשמליים וכל מיני חפצים שמחוברים לרשת האינטרנט ואוספים מידע להתנהלות האישית סביבם. יש התלכדות של המרחב הפיזי והמרחב המקוון. מצלמות וכל מיני סוגים אחרים של חיישנים אוספים מידע דיגיטלי מהשמיים ומהרחובות של הערים השניות חכמות. והתוצאה מזה היא בעצם אובדן היכולת להיטמע בהמון ברחובה של העיר. ביג דאטה, היכולת להצליב כמויות עצומות של מידע ממקורות שונים, מאפשרת לנו להסיק מסקנות רגישות ומזוהות, גם ממידע שמלכתחילה נדמה היה שהוא ניטרלי ואנונימי. התוצאה של זה כמובן היא פגיעה ביעילות של טכניקות של אנונימיזציה. בינה מלאכותית ומשין לרנינג מאתגרות את המוסכמות של האתיקה בכלל, ובמיוחד גם את עקרונות הדאטה פרוטקשן, וגם קיים מרוץ חימוש משמעותי בתחום איומי האבטחה והסייבר. מנקודת המבט של הרגולטור, עידן המידע הוביל לשינוי יסודי במהות של האיומים על הפרטיות, בחומרה שלהם ובזירה בה הם מתרחשים. אם בעבר את המידע האדם היה מוסר באופן אקטיבי בעצמו, או שהיה נאסף על הפעולות והמעשים של האדם שיש להם ביטוי פיזי חיצוני, הרי היום המידע נאסף גם באופן סביל, פסיבי, גם ברקע על אדם, באמצעות הגאדג'טים והסנסורים שסובבים אותנו, וגם, לא פחות חשוב, המידע והמסקנות שניתן להשיג בו חודרות גם ממש למחשבות ולכוונות הפנימיות של האדם, ואפילו לכוונות שהאדם עוד לא מודע להן, אלא מאפשרות לחזות את הפעולות שלו ואת המעשים שלו בעתיד. מבחינת זהות המפוקחים, גם על זה דיברנו, בעבר רגולטור נדרש בעיקר להתמודד עם עסקים, לפעמים קטנים, לפעמים בינוניים, שישבו בתחומי מדינת ישראל ושהיו להם מודלים עסקיים מסורתיים. היום חברות הענק כמובן שמציבות את האתגר המרכזי לפרטיות, יושבות מחוץ לטריטוריה, יש להם משאבים כספיים וטכנולוגיים ומשפטיים לא מוגבלים להתמודד עם הרגולטור, ויש להם כמובן מבחינת המודל העסקי, יש להם תמריץ מסחרי ראשון במעלה למצות עד הסוף את התועלת הכלכלית במידע על הלקוחות שלהם. ומבחינת איומי האבטחה והסייבר, צריך היום הרגולטור להתמודד גם עם המשתמש התמים, גם עם האקר החובב, אבל גם עם כנופיות מקצועניות וגם עם לוחמה ברמה של מדינה.
למטמורפוזה הזאת באיומים על הפרטיות, התגובה בעולם הייתה מהפכה של ממש ברגולציה של הגנת המידע האישי, גם במישור המדינתי וגם במישור הבינלאומי. האיחוד האירופי, דובר פה, כבר דובר היום על ה-GDPR, אבל האיחוד האירופי כבר בשנת 95 פרסם דירקטיבה כללית ומקיפה שיצרה הסדר מאוד מקיף ומאוד מפורט להגנה על הפרטיות בעיבוד מידע אישי. ה-GDPR שנכנסה לתוקף השנה, במאי השנה, היא משדרגת את אותה דירקטיבה לחקיקה שנחשבת היום בפרו-פרטיות, בחזית החקיקת הפרטיות הבינלאומית. היא חלה באופן ישיר על כל ארגון וכל אדם בכל רחבי אירופה. היא מעצימה את ה... אני אקצר פה כי דיברנו על זה קודם, מעצימה מאוד את נושא המידע מבחינת השקיפות כלפה, מבחינת הזכויות החדשות שיש לו, היא מרחיבה את חובת הבטחת המידע, מטילה חובות אקאונטביליטי נוספות על הגופים שמאבדים מידע, היא משפרת אכן מאוד את אמצעי האכיפה, את הסנקציות, עד לרמה של 4% מהמחזור השנתי, לדעתי העולמי, אבל בזה אני לא בטוח, היא גם משפרת את שיתוף הפעולה בין הרשויות השונות. התחולה של ה-GDPR, תקנות הגנת המידע האירופיות הכלליות, היא מאוד רחבה, התחולה האקס-טריטוריאלית, וגם התקנות בעצם מתנות תנאים מחמירים כתנאי להעברה של מידע אישי מחוץ לטריטוריה האירופית. לזה יש השפעה מאוד דרמטית, לא רק על הרמה של ההגנה של הזכויות על התושבים של אירופה, אלא גם מחוץ ליבשת. בגלל שתי הסיבות האלה, ה-GDPR מקדמת מתמרצת חקיקה בינלאומית ורגולציה בינלאומית פה פרטיות גם במקומות אחרים. בארצות הברית ברמה הפדרלית חתם לפני שנים ספורות הממשל הפדרלי על הסכם privacy shield שמשפר מאוד את ההגנה על הזכויות של לקוחות של חברות שהתחייבו לעמוד בהסכם הזה, הסכם עם האיחוד האירופי. ברמת המדינות, בקליפורניה נחתם השנה, חוקק השנה, ה-Consumer Privacy Act, שמושווה פעמים רבות ל-GDPR מבחינת הקונספט ומבחינת היקף ההגנה על זכויות. קליפורניה כידוע היא מקום מושבה של תעשיית ההייטק, לכן גם לחוק הזה יכולה להיות השפעה מעבר לגבולות המדינה, הסטייט. במדינות אחרות בעולם, אנחנו רואים ביפן נחקק חוק דאטה פרוטקשן חדש בהשראת ה-GDPR וגם נחתם הסכם אדקווסי הדדי בין האיחוד האירופי לבין יפן. בברזיל אנחנו רואים חוק דאטה פרוטקשן חדש לגמרי בהשראת GDPR, בעוד הוא הצעת חוק ברוח הדברים האלה. גם במישור הבינלאומי אנחנו רואים אמנה 108 הוותיקה של מועצת אירופה עוברת מודרניזציה באמצעות תיקון מהותי שנכנס לתוקף ממש לדעתי השבוע. ה-OECD תקנה כבר לפני כמה שנים את הנחיות הפרטיות שלה מ-1980 והארגון עובד על תיקון חדש של הסמכויות. בישראל, לעומת זאת, יש למרבה הצער, אולי הכותרת קצת קשה, אבל אין מהפכה בתחום של הרגולציה ושל עדכון רגולציית הגנת המידע. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו כמובן העלה את הפרטיות למעמד של זכות חוקתית, אבל לא שינה באופן ישיר את התוכן של חקיקת הדאטה פרוטקשן עצמה. התיקונים היחידים בעצם לחוק הגנת הפרטיות שעברו וסיימו את הליך החקיקה שלהם לצורך התאמה למציאות, הם התקבלו לפני למעלה מ-20 שנה, בעצם ב-1996. הצעת חוק לתיקון חוק הגנת הפרטיות לצורך עדכון והוספה של סמכויות אכיפה פורסמה ב-2011 ועברה בקריאה ראשונה בכנסת ה-18, אבל התוקף שלה פקע אחרי שלא הסתיים הדיון, האמת בקושי התחיל, גם בכנסת ה-19. נוסח מאוד מאוד דומה, וזה נקודה לחיוב, נוסח מאוד דומה של אותה הצעה פורסם אומנם שוב השנה, בתחילת שנת 2018, אבל עד היום הזה הוא לא התחיל הדיון בוועדה בהצעת החוק הזאת. ועוד נקודה לחיוב, אפשר לציין כמובן את תקנות הגנת הפרטיות בנושא הבטחת המידע, שנכנסו לתוקף השנה, במאי השנה, באותו חודש כמו ה-GDPR, וגם הן משפרות מאוד את מצב הבטחת המידע בשוק הישראלי, אבל גם הן נחקקו אחרי הליך ממושך של 8 שנים. למרות חוסר העדכניות של החקיקה בישראל,
בשילוב בין המעמד החוקתי של הזכות לפרטיות בארץ ושל פסיקה מתקדמת של בתי המשפט וגם של פעילות יצירתית שלנו ברשות, בכל זאת ישראל הצליחה לספק רמה מניחה את הדת ואפילו טובה של הגנה על מידע אישי. לכן ישראל קיבלה את מעמד האדקווסי מהאיחוד האירופי שהוזכר קודם, ובכלל גם פורומים אחרים בעולם מתייחסים לרשות שלנו באופן כרגולטור חזק ועצמאי. אנחנו למעשה הרשות שלנו כמו בת התוכן מהמחזמר אוצלי גוצלי, אנחנו כל יום טובים זהב באמצעות ארגז הכלים המיושן שהופקד שנמסר לשימוש שלנו. מבחינת המיקוד בפרטיות, יזמנו שינוי של שם הרשות, מהרשות למשפט טכנולוגיה ומידע לרשות להגנת הפרטיות, כדי לבטא את הצורך להתמקד במשימה העיקרית. אנחנו עוסקים במחקר וחדשנות, אנחנו מפרסמים הנחיות שוק כדי לתת מענה לשאלות חדשניות שלא מוצאות תשובה ישירה בחקיקה וברגולציה הקיימת. אנחנו בוחרים בקפידה תיקי חקירה ופיקוח מנהלי, הקמנו מערך פיקוח רוחב, מערך אודיט שמאפשר לנו להגביר את הציות במגזרים שלמים מהר ובו זמנית. אנחנו משקיעים הרבה בהכוונת מגזר ציבורי, עוסקים בהדרכה ובשיתוף פעולה בינלאומי, אבל כל זה יפה עד עכשיו, אבל לא לעולם חוסן, כי בשלב מסוים, לא רחוק, יבוא היום שבו הרוגטקה הזאת, אבן הקלע המלוטרת שבה אנחנו משתמשים ברשות, לא תוכל כבר להתגבר על הגוליאת של הביג דאטה ושל הענקים שמשתמשים בו. ופשוט חייבים, עולה עם השנים, עולה וגדל הצורך לחזק את האיגון הסטטוטורי של כל הלהטוטים שאנחנו עושים ברגולציה עד עכשיו. מבחינת עקרונות מהותיים, פרופסור רפאלי, גם צריך לתקן את החוק הישראלי גם כדי שאפשר יהיה לקיים מחקר רפואי בלי לפגוע יתר על המידה בפרטיות. צריך לחזק את הבסיס המשפטי שאפשר לנו להטיל יותר חובות על בעלי מאגרים, גם מבחינת סמכויות אכיפה, גם מבחינת עצמאות הרגולטור. אנחנו למעשה, אחרי שעד כה היינו בהשוואה לדירקטיבה האירופית משנת 1995, והיום אנחנו בעצם בשני דורות אחורה, כי יש חקיקה חדשה שמקבלת את ההשראה שלה מה-GDPR. שתי מילים לסיום על היחסים בין הגנת פרטיות לסייבר, הם לא תחליפיים. הגנת הסייבר והבטחת מידע מיועדות למנוע דליפה, למנוע את הבאג, בעוד דיני הגנת המידע מיועדים לבדוק האם הפיצ'ר כשר, האם השימוש המודע והמכוון של הארגון במידע הוא תואם לציפיות ולהסכמות ולא חורג מהמידתיות. לכן הגנת הסייבר יכולה להתנגש בפרטיות ולפגוע בה, לכן חקיקת סייבר מתקדמת היא בהחלט לא תחליף ולא מייתרת חקיקת פרטיות, אלא להפך, והאמת היא שככל שחוק הסייבר שיעביר הבית הזה יהיה גורף ומקיף יותר, דווקא יש צורך גדול יותר ומשמעותי יותר ברגולטור פרטיות עצמאי, ואני חושב שצריך אישור של תיקון 13 שמונח על שולחן הכנסת הזאת, צריך להיות תנאי לכל המשך חקיקת הסייבר. אני על זה אקפוץ על השקף הפומפוזי הזה ויגיע ישר לסוף. אנחנו באמת מצויים על הסף של קו פרשת מים שיקבע עם הדורות הבאים שלנו יוכלו לקיים חיים מכובדים, אוטונומיים ובעלי משמעות. בשביל זה צריך תשתית חקיקתית, ובגלל קצב התקדמות המהיר של הטכנולוגיה, אין לנו זמן, אין לנו פריבילגיה להתמהמה, כי נזק שיקרה עכשיו אי אפשר יהיה לתקן. תודה רבה לעורך דין ניר גרסון. I would like to invite Ms. Kelsey Finch. Ms. Finch is a policy counsel for Israel Tech Policy Institute and the Future of Privacy Forum. Her projects at the Future Privacy Forum include consumer wellness and wearables, big data, de-identification standards, and privacy by design. She's a graduate of Smith College and the Benjamin N. Cardozo School of Law, with concentration in intellectual property and information law. The Israel Tech Policy Institute is a new incubator for tech policy leadership and scholarship, advancing ethical practices in support of emerging technologies.
Israel Tech Policy Institute funding donors in Israel include Intel, Google, Facebook, and Microsoft. Ms. Finch arrived from Washington, D.C., and we were very happy to have her with us today. I would like to welcome her to talk about emerging global trends in privacy and technology regulation. So hello, everyone. Thank you very much for inviting me. Thanks also to the great translation team upstairs for helping me follow along with my excellent co-panelists and be part of this fascinating discussion today. So as Roy said, I'm here on behalf of the Future Privacy Forum and the Israeli Tech Policy Institute, and I'm actually here to agree with all of my fellow panelists. I think they laid a fantastic foundation for a lot of the things that I wanted to say, and so I'm going to tie some bows together and then hopefully let us get on to lunch. So just to reinforce, at ITPI and FPF, we are deeply committed to protecting individual privacy. We are also optimists about data and technology. We believe that data and technology can improve the world around us in tremendous ways, but only if safeguards are in place that respect individuals' privacy and autonomy. As part of this, we also recognize that protecting privacy is a very complex and nuanced task. You've heard that over and over in these presentations today. And part of this is because there is an ever-evolving mix of legal, technical, and ethical safeguards that we need to work to bring together. And that mix is what I'm here to speak about today, because this has been a year, several years actually now, of great change for technology, law, and ethics together. Again, when we're thinking about privacy safeguards, we think about, particularly in my organization, about the technical safeguards, the legal safeguards, and the ethical and social norms that come together. And I think it's important to think about all of those as they interact, because today data collected from and about individuals fuels important advances in every sector and touches every aspect of our lives in ways that we could hardly imagine a decade ago. So 10 years ago, we're doing a lot of retrospectives today. 10 years ago, the first iPhone had just been released and the first App Store had just come out. Today, we have technologies that offer the same things in our bodies, on our bodies, in wearables and medical devices that enable fantastic new developments and research. We're bringing them into our homes in voice assistant devices that we've heard about today that not only enable us to have more efficient and effective lives, but provide new levels of independence and dignity to persons with disabilities who might not otherwise have access to these same opportunities. We're also seeing these technologies emerge in the public spaces in ways that are truly unique, as smart city initiatives around Israel and around the world begin to harness the power of civic data to make our communities more sustainable, more livable, more efficient, and more equitable. And yet, of course, the reality is that the exact same data that enables all of those positive things can be used unethically to cause great harm. And for example, we have automated algorithmic decision making can inadvertently discriminate against already vulnerable populations if not carefully checked. We have pervasive collection of personal data and sensitive data in ways that can chill behaviors, ways that we've thought about a lot already in this particular conversation. And we've seen again, time and time again, how maintaining databases of consumer information can lead ordinary individuals to suffer great harms whenever those databases are breached. It's no surprise, I think, that policymakers, academics, civil society, and others around the world are engrossed by the prospect of new laws and new regulations to better harness the power of this data for good and to mitigate those risks, those privacy risks. My goal here today actually is to highlight some of the key global trends in how privacy and data protection is developing. So not to re-elaborate on some of the concerns, but to focus more on the emerging solutions in a number of sectors, in the hopes that they may suggest a path forward for Israel and for those in this room today, to enable them to both protect privacy and to support other critical features of this thriving digital economy. So, you know, recent years we've seen a wave of new activity. I think we just had a really great list of all of the new privacy, global privacy laws that have
come into force over the last year. So certainly the global data protection regulation in Europe has dominated much of the conversation, but we've also seen major laws come into effect in Brazil, in India, in Japan. More recently in the United States, we've seen state efforts like California and real conversation suddenly about the prospect of federal privacy law that has forced us to reevaluate some of those norms and some of those values in our existing privacy regimes. Importantly, I think across all of these frameworks, there are a couple of things that we can see in common and that we can build on as common principles. So one of these is that the laws that are coming into force now tend to take a broader and more comprehensive approach to regulating personal data. So rather than focus on a particular sector or particular type of data, we're thinking more holistically about how personal data is flowing between organizations and how it's impacting people's entire lives. Debates about major tech firms and social media platforms, I think, have understandably dominated the global discussion about privacy this year, but the truth is that any data-driven organization, no matter its mission or its size, can have significant impact on individuals' privacy and on their lives, and that we need rules that everyone can follow. Previously, we've seen legislative efforts targeted towards particular business models or industries. So, for example, advertising and online tracking technologies or biometric technologies in consumer spaces that have failed to account for some of the unintended negative impacts they might have, for example, on medical research. And so by taking a more 360-degree view approach, I think these new laws are helping us strike that balance between protecting and empowering individuals with privacy choices and supporting a wider variety of societally, socially, and economically beneficial data flows. Another core feature, and one that we also heard Professor Birnhout speak about, is the priority on accountability and the role of the privacy professional in this conversation and in these laws. We're seeing a commitment on a global scale to providing individuals with more choices about how their personal information is collected and used, and more remedies when those choices are not respected, as well as a clear chain of organizational command and responsibility and liability for safeguarding personal data. We're also seeing a push by regulators to ensure that data-driven systems are understandable and that they're answerable, both in the public and the private sectors. And I think this is going to be an incredibly important conversation going forward. And furthermore, by empowering roles like data protection officers or chief privacy officers, the GDPR and other laws are incentivizing the development of privacy expertise and experience within organizations that may otherwise never have made it a priority. So I think this is a really promising thing that we see across a number of laws and hopefully will lead to a global sea change in privacy protection. And finally, I think, on building again on Professor Raffaele's excellent point, is that we're starting to see the need to grapple with the balance between protecting individual data and enabling other socially beneficial uses of that exact same data. For example, scientific research or humanitarian aid. It's certainly, I think, with the GDPR, we've seen tension between things like strong purpose limitations that promise individuals that no matter when they provide their data, it won't be used for additional purposes without their consent. And that, I think, makes sense in consumer spaces, but is much more difficult to grapple with when there's public interest at stake and collective interest at stake, or when there are exigent circumstances. And I think this is particularly true as we enter an era of machine learning and artificial intelligence, which depend on massive amounts of data and unanticipatable discoveries within it. So I think we're encouraged to see that these new privacy laws are building in exemptions, are thinking through frameworks and ways to strike that balance. This tension may not ever be fully resolved, but I think it's really a positive development that it is being tackled in a number of different states already. Whoop. Sorry. The jet lag is still with me, I apologize. We're also seeing changes not just in privacy regulation, but in privacy enhancing and privacy protecting technologies. And I think this is a particularly exciting space. Because an often overlooked aspect of this privacy landscape is the extent to which emerging technologies are already addressing some of our thorniest privacy problems. Many of these legal regimes have also incentivized the use of these tools, which I think is an incredible
boon to both industry and to consumers. And we've seen academics and technologists already hard at work answering the call for more sophisticated privacy-preserving products and services. And many of these, I think it's absolutely worth noting here, have been pioneered by academics and companies in Israel. A few examples are listed here, but there are obviously many more examples as well. So in these spaces, again, just highlighting some of the key trends, the first and foremost is that privacy by design is now not only the law in many nations, it is the best practice in all leading global organizations and companies. And building privacy into a product or service from the outset is a really important goal. It has proven very difficult in practice. So we are now starting to see the development of a more robust and practical body of knowledge that can develop around privacy by design and privacy engineering, including efforts by the National Institute of Standards, Science and Technology in the United States and others elsewhere around the globe. As part of this, we've seen the rise of the role of the privacy engineer, which complements the rise of the data protection officer or the privacy professional from previous slides and previous discussions. And these experts are able to help translate legal requirements into enforceable and auditable code and provide an important backstop to privacy policies and practices that might otherwise only exist on paper. We're also seeing promising advances in the field of disclosure control, one of the most important technical fields for protecting individuals' data privacy. These are the areas where you can scrub identifiers out of data to render it anonymous or to encrypt data and do analyses on that encrypted data in ways that prevent humans from learning more about the individual. We've seen a couple of really fantastic breakthroughs in these fields that aren't quite up to wide-scale use yet, but that are certainly on their way thanks to promising developments by Israeli scientists and technologists. So things like differential privacy and secure computing, homomorphic encryption, promise a real path forward to enable us to both get the benefit of sophisticated big data analysis and very robust guaranteed privacy protections. So again, we're starting to see these tools in practice in the wild and encourage folks to look for examples and places where they might be better, where they can be deployed and where they can be tested and improved. And finally, just on that point, I think that we're starting to see a growing industry of data governance and data vendors, largely boosted by the GDPR, but I think that competition has benefits for everybody in this space. So we're gonna continue, hopefully, to incentivize innovation and the development of these kinds of privacy-preserving tools. And the last piece here is just that in spite of all of these changes to privacy regulation and technologies, the next frontier for global privacy protection is actually the evolution of a robust data ethics. It's asking those questions about what do we value and who makes those choices for us. Even now, today, this afternoon, in Brussels, the world's data protection authorities are gathered together not to discuss the impacts of the global data protection regulation, but rather to talk about what it means to have a data ethics and asking what does it mean to have dignity and respect in data-driven life. So data ethics is an area ripe for continued debate and discussion because it cuts to the heart of what it means to be human and the heart of what it means to live in a society where you and your data are interconnected with everybody else. So there aren't any emerging trends to point to here because this is the leading edge of the global privacy debate. So I want to flag some of the complex conversations that we need to have in our own communities about how we will use and protect data, because it is very relative, it is very community and context dependent. There's no way that one person can make choices on behalf of the entire planet of potential privacy preferences and perspectives. So again, I think it's important that we start all this work with a values assessment and with an impact assessment, and we ask ourselves hard questions, like who's gonna benefit, who's gonna profit from a particular project or data-driven activity or regulation, and who's gonna incur the costs of that, and are those equitable, are those the same, are they accruing in a fair manner throughout society? And we then need to dig into conflict between individual preferences around privacy and individual perspectives and collective interests and rights, and to think about when we do have competing values between privacy and security or transparency, economic efficiency, any number of potential other important goals. So I'm about to run out of time, so I want to just say that
these are questions that we will need to tackle one by one as a community. And this is, I think, a really important place. So as legal tools and technological tools are developed, the ethical conversations are going to underpin the actual path forward here. So just to say that as Israel shapes its path forward on privacy, there is much to learn from the GDPR and other emerging legal frameworks, both their successes and their challenges to things like research. Similarly, it can be useful to follow the US developments on privacy law. That I think is going to be an area of a lot of conversation and debate that might shine a light on others' conversations about values. And I think just to bring this all together, that one of the unique paths Israel can take is by leaning into the strong record of privacy-preserving technologies and ensuring a robust digital economy by incentivizing privacy-enhancing technologies in research, by focusing on ethics, and by approaching data policy and regulation holistically so that individuals can be protected from harm and companies and researchers are able to innovate with data and technology. So, thank you all. I want to thank Ms. Finch for her lecture, and I'm opening the floor for a short Q&A. שאלות. כן, תזכירי לנו את שמך. כן, אילנה. מחשבות פרטיות וכולי. וגם אם אני עושה לייק למישהו בפייסבוק, לא אומר בהכרח שאני אוהבת אותו או אותה או את מה שהוא אמר. אני מודה לך על ההערה, זה סיכום מעניין לפאנל, כי אני חושב שאנחנו מסכימים שפרטיות, אולי כמו פורנוגרפיה, עניין של גיאוגרפיה. אבל אני רוצה להציע, אם עוד מישהו מעוניין לשאול שאלה, ולא רק להעיר הערה. שלום, השאלה שלי קצת מתקשרת למה שאילנה שאלה. פרופסור אופלי, אתה דיברת על כך שיש איזושהי פאניקה שנוגעת בהתנגדות לפגיעה בפרטיות, שנובעת מאיזושהי תפיסה פוריטנית, ואני חושבת שאתה מתעלם מהעובדה שבבסיס ההתנגדות לפגיעה בפרטיות יש פגיעה באוטונומיה. שזה כל אחד ואחת מאיתנו יוכל להרגיש ולהבין אולי אפילו על בשרו שכשפוגעים לך בפרטיות יש פגיעה באוטונומיה האישית שלך. ורציתי לשאול איך אתה מתייחס לטענה הזאת. תודה. תרשה לי להתפרץ פה להשלים את השקף שלא הספקתי, שתי מילים. בשקף שלא הספקתי להציג הייתה ציטטה של גבריאל גרסיה מרקס שהוא הצביע על זה שלכל בן אדם בעולם יש שלוש פרסונות, פאבליק, פרייבט וסיקרט. אז נכון, כשאומרים שאנשים מסכימים לפעמים למכור את הפרטיות שלהם, ככה זה קורה בעולם, אבל אני חושב שכולנו נסכים שאף אחד לא יסכים למכור או לוותר על האוטונומיה שלו בספירה הסודית שלו. למשל, אף אחד לא יסכים למכור את האפשרות לקרוא את מחשבותיו, נגיד לצורך העניין. מה שקורה היום בפועל בטכנולוגיות כאלה אחרות. תשמע, אם היו שואלים אותי אם אני מסכים לכוח הכובד, הייתי אומר שלא מסכים. כי כשאני נופל זה כואב לי. לא כל דבר שאני מסכים לו או לא מסכים לו, צריך להיקבע על פי העניין הזה. הזכות לאוטונומיה, או מה שקוראים לפעמים, מה שהשופט העליון ברנדס קרא, הזכות להיוותר לבד, ונדמה לי שגם יש איזה ציטטות של השופט העליון ברק פה אצלנו, ובוודאי יש הרבה ספרות לפסיכולוגיה התפתחותית שאומרת שאנחנו נעשים מי שאנחנו נעשים, אם אנחנו מקבלים החלטות פנימיות, אלה כולם דברים מאוד חשובים. אבל הם מתנגשים עם אמיתות אחרות שלא בהכרח יש לנו שליטה עליהן. אני לא חושב שהזכות לאוטונומיה היא דבר שצריך לבטל אותו, אני חושב שזה דבר שצריך לטפח אותו, אבל אני לא בטוח שזה דבר שצריך לטפח אותו באמצעות רגולציה. אם היינו עושים רגולציה על כוח הכובד, או על השאלה האם כדור הארץ מסתובב סביב השמש או ההפך, זה לא ישנה את העובדה שהטכנולוגיה מתקדמת לכיוונים שאליהם היא מתקדמת. דובר פה הרבה על ה-GDPR. אחד מהתוצרים של ה-GDPR זה האכיפה בחוק, כמו שנאמר פה לא רק במדינות מסוימות, אלא כלפי כל העולם, ש...
של הזכות המזעזעת להישכח. כשאני מטיל ספק באוניברסליות של הזכות לאוטונומיה, אני בין השאר מטיל ספק, ואני על העניין של הזכות להישכח, the right to be forgotten, יכול לתת סמסטר שלם על כמה זה רע. זה רע להיסטוריה, זה רע לתרבות, זה רע לאוטונומיה, זה רע. ומאחורי, בקסות ההגנה על פרטיות, אנחנו פה יצרנו חוק שמבטל את ההיסטוריה באיזשהו אופן, או לפחות מבטל את הרישום שלה. האוטונומיה צריכה להישמר, והיא צריכה להיות זכותו של האזרח, של הפרט. צריכה להישקל אל מול זכויות אחרות. אנחנו צריכים לשאול, כמו שהשופט פוזנר, שכבר הוזכר פה פעמיים, אומר, צריכה להישקל כזכות חברתית או פרטנית. הוא אומר, היא צריכה להיות פרטנית, לא חברתית. אז בשורה התחתונה, אני חושב שההתערבות החקיקתית שיוצרת מסוכות שאנחנו לא נוכל לעמוד בהן, כי הן בלתי אפשריות, הן פאניקה מוסרית. הזכות להישכח היא דוגמה קלאסית. צריך להסתכל על הדברים האחרים שאנחנו רוצים להשיג, או להשיג אותם, כמו למשל הזכות לאוטונומיה, בקונטקסט של מה אפשר להשיג, לא בקונטקסט של מה היינו רוצים. הדבר האחרון, אני חוזר לשאלה, למי ניתן את הזכות לאוטונומיה? תחת המשטרים הקיימים, למי אנחנו נותנים את הזכות לאוטונומיה? האם זו באמת זכות אוניברסלית, או שזו זכות שתחת מעטה החוק הזה, ניתנת רק לסוג מאוד מסוים ומאוד מאוד מורם מעם, של אוכלוסייה. מי שגר בגייטד קומיוניטי, יש לו זכות לאוטונומיה. מי שגר בפבלות בריו דה ג'נרו, אין לו זכות לאוטונומיה, ושאף אחד לא ימכור לי את החוק הברזילאי בהקשר הזה. תודה רבה. אני הייתי שמח להמשיך, ואני אעשה סמסטר בנושא פרטיות.